טוב חברים, אז הגענו לפרק ממש חשוב שבו אני ממליץ לכם על ציוד שיכול לקדם אתכם שלב משמעותי ביצירת תוכן איכותי. לקחתי את זה צעד קדימה וחיפשתי אחר שותף שרוצה לקחת חלק בזה. לקחת חלק ביצירת חבילות מושלמות ומצאתי אותו. הגעתי למשפחה האמיתית של יוצרי התוכן בישראל. הגעתי לארליך, פגשתי את אביעד וסיפרתי לו על הרעיון, על כך שאני רוצה לדאוג לכם לפני הכל, בכך שתקבלו ציוד איכותי ברמה הכי גבוהה, עם שירות מושלם, ויצרנו את החבילות המושלמות. בואו נציג אותם לפניכם חברים, let's do it. אוקיי חברים, אז הגענו לחבילה הראשונה שאני מציג בפניכם, חבילה בסיסית לסמארטפון. אתם יכולים למצוא אותה בפשטות באתר של ארליך, פשוט תרשמו חבילה בסיסית לסמארטפון או שתחפשו בחיפוש סמולקין וככה יקפצו לכם כל החבילות. בנוסף לכך, כל החבילות האלה מופיעות ממש פה למטה בדיסקריפשן. אז ככה, מה שיש לנו בחבילה זה בעצם גורילה פוד, כי אנחנו איכשהו צריכים להחזיק את המצלמה שלנו, זה הגיוני, אנחנו צריכים את זה, כל ולוגר משתמש בזה, גם אני משתמש בזה. אז מה יש לנו בעצם בחבילה? כמו שאתם רואים, יש לנו סוג של מסגרת שמתאימה את עצמה ישירות לסמארטפון שלכם. לא משנה אם יש לכם אייפון או סמסונג, זה מתאים להכל. גם גופרו וגם פלאפון נוסף, שיהיה לכם גם את הסלפי וגם את הפרונט, אם אתם רוצים לצלם שתי סיטואציות בו זמנית, למשל ריאקשן שלכם למשהו, זה הדבר המושלם. כמובן שאתם מקבלים בתוך החבילה הזאת שני פנסים שאתם יכולים לעבוד איתם בחושך בצורה מדהימה. ובנוסף, בתוך החבילה הזאת יש לנו גם מיקרופון שיכול לשפר לכם את הסאונד ברמה גבוהה, גבוהה, גבוהה ואיכותית. וזה הכל חברים, זו החבילה הראשונה שלנו. בואו נעבור לחבילה השנייה. טוב, הגענו לחבילה מספר 2. חבילה מדהימה ומושלמת שמתאימה את עצמה ישירות לסמארטפון שלכם. שוב, המוצר הראשון שיש לנו בתוך החבילה הזאת זה המעצב. המעצב דואג לכם לתמונה ישרה וחלקה, מעצב לכם את כל התמונה בעצם, קוראים לזה סטאבילייזר בשפה המקצועית. והוספנו לתוך החבילה הזאת גם פנס לסלפי, שאתם תוכלו להאיר את עצמכם ולצלם גם בחושך, גם בלילה, גם בחדר, גם בכל מקום, you know. ובנוסף, בשביל שישמעו אתכם טוב, הוספנו גם מיקרופון קטן, איכותי ברמה גבוהה, שמתחבר ישירות לסמארטפון. That's all, simple as that. זו החבילה השנייה שלכם חברים. Go, check it out, יש לכם קישור פה למטה. Enjoy. אוקיי, אז הגענו לחבילה השלישית. אם כבר נמאס לכם לצלם עם הפלאפון, והתקדמתם שלב ועליתם, ועשיתם חקר שוק, והבנתם שאתם לא בדיוק רוצים לצלם עם פלאפון, ואתם רוצים לעלות שלב ולצלם עם מצלמה, הכנו לכם את החבילה המושלמת, לבלוגר מתחיל סלש יוטובר. כמו בכל חבילה אנחנו מתחילים עם גורילה פוד, כי כל אחד צריך איכשהו להחזיק את המצלמה שלו. This one, the first. בנוסף, הוספנו לחבילה תאורה, כי אנחנו רוצים גם לצלם בחושך. כשמצלמים בחושך זה איכותי, זה פריים שונה. אנשים לא אוהבים לצלם בחושך, אבל תדעו לכם חברים, זה האתגר האמיתי שלכם, לצלם בחושך. כמובן שהוספנו לחבילה הזאת מיקרופון, כי סאונד זה הדבר הכי חשוב שיכול להיות לכם בכל חבילה. אתם צריכים שאנשים ישמעו אתכם כמו שצריך, היטב. והגענו לבייבי שלנו חברים, קנון M50, מצלמה מירורלס מדהימה, שיכולה לעשות את כל העבודה שאתם צריכים ורוצים לעשות. חבילה מושלמת בגדול הייתי אומר, למישהו שרוצה להתקדם ולעלות שלב ולעזוב את הסמארטפון ובאמת להתחיל ליצור תוכן איכותי. ממליץ בחום, וכמובן שדאגנו לכם להנחות מטורפות. צ'ק איט אאוט. הגענו לחבילה הכי מעניינת חברים, הציוד שלי. אז ככה, אני חושף בפניכם את כל הציוד שלי, תראו אותו פנים מול פנים, חצובה של גורילה ממש איכותית שבחיים לא תישבר לכם, באמת אני אומר לכם. ומיקרופון איכותי, שכמו שאתם יודעים, דיברנו על זה, אנחנו צריכים סאונד בשביל שהתוכן שלנו יעלה לבל וכולם יוכלו לשמוע, גם כשיש רכבות מסביב ושיש, אתם יודעים, אווירה מסביב ואתם רוצים שיתמקדו רק בכם. פנס לד איכותי, שאיתו בעצם אתם יכולים לצלם כל דבר בחושך ויראו הרבה מתוך כל החושך הזה, בעצם יראו הכל. והגענו לבייבי שלי חברים, זו המצלמה שאני מצלם איתה כבר הרבה מאוד זמן, היא לא נשברה לי למרות שעברתי כל כך הרבה חוויות, כמו שאתם יכולים לראות ולצפות בכל הוולוגים שלי, היא שימשה אותי במהלך כל הזמן הזה, איכותית ברמה. סוני 6500, זו המצלמה שלי. Go check it out. טוב, אז הגענו לחבילה האחרונה שלנו להיום. אני יודע שהרבה מכם רוצים ליצור סטודיו סלש אולפן בתוך הבית. זה לא כזה ביג דיל, תתעוררו על החיים שלכם חברים, זה גם לא כזה יקר. באמת אני אומר לכם, בשיא הרצינות אתם יכולים ליצור סטודיו בתוך הבית שלכם. אם אתם רוצים לעשות סרטונים שהם יותר סטטיים והם בתוך אולפן,
זו החבילה המושלמת בשבילכם, כי ככה תיצרו את הסטודיו האישי והפרטי שלכם בתוך הבית שלכם, ממש בתוך החדר שלכם, איפה שאתם יושבים מול המחשב, מול הסמארטפון, איפה שנוח לכם, באזור הנוחות שלכם, שזה מדהים. כל מה שאתם צריכים בשביל ליצור את האולפן המושלם בתוך הבית שלכם זה שתי פנסים איכותיים ברמה גבוהה, שתי חצובות בשביל להעמיד אותם שכל התאורה תבוא אליכם. הדבר האחרון שאתם צריכים בתוך כל החבילה הזאת זה מיקרופון אלחוטי שיוכלו לשמוע אתכם כמו שצריך, לשבת על הכיסא בצורה הנוחה שלכם כמו שאתם אוהבים וכמו שאתם רגילים, לחבר את הנק אליכם וכך ישמעו אתכם כמו שצריך בלי לזוז מהכיסא, כמו שעושים בטלוויזיה וכמו שעושים בכל מקום איכותי שרוצים ליצור תוכן איכותי. That's all, simple as that. אם החלום שלכם זה לצלם בתוך הבית ותמיד להישאר בתוך הבית ולהמשיך ליצור תוכן מהבית בלי לזוז מהכיסא, זה מה שאתם צריכים. טוב חברים, אז אחרי שהצגתי בפניכם את כל החבילות, אני באמת רוצה לעבור איתכם על מספר נקודות. התאמנו את כל החבילות במיוחד בשבילכם. כל אחד ממכם יכול למצוא את החבילה המתאימה עבורו. וכמובן שדאגנו לכם למחירים מיוחדים בכל החבילות האלה. כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט להיכנס פה למטה בדיסקריפשן, לגלול קצת למטה, להיכנס לכישורים, למצוא את החבילה שאתם אוהבים, לרכוש אותה ולעלות שלב, להתקדם, ליצור את התוכן, לצלם, לעלות ליוטיוב. אני יודע מה אתם רוצים, והנה אתם שתי צעדים משם. אני מבטיח לכם, just do it. One love.